עמותת חיים כבר מקיימת מזה 14 שנה פעילות של הטסות בשדה תעופה פה בהרצליה. אחת לשלושה שבועות מתקיים אירוע כזה פה, שבו אנחנו מטיסים ילדים חולים מבתי החולים, מבני המשפחה שלהם, לטיסה פה בשמי הארץ באזור השרון, ופה הם מקבלים את כל האפשרות לבוא וליהנות מכיף עם בני המשפחה הקרובים שלהם, ולפעמים גם אפילו חברים קרובים שהם רוצים להביא הנה.